אני אוהב נשים, אני מכור לנשים, לשמחתי הן גם אוהבות אותי. אוהבות אותי לתקופה קצרה, זורקות אותי אחרי שאני מסרב להיפרד מהאישה הראשונה שלי. כי זה הדבר שמנחם אותי, האלכוהול. אני אוהב אותה, אבל אני לא טיפוס של בן אדם אחד. לב שלי בוער, בוער. הדבר הכי חכם שאני יכול לעשות זה להתייעץ עם קים. אתה יכול להיות מונוגמי איתה? אני לא בן אדם מונוגמי וזה נקודה. אתה רואה? אבא, זה לא ריאלי מה שאתה מבקש. אין דברים כאלה. אני רוצה שיהיה איש של יציבות. אתה מחפש יציבות? אתה שונא שאני אמרת לך את זה, כי אני מתיחה לך את האמת. טוב, אל תהיה אימפולסיבי גם עכשיו ותשלח לה הודעה. חכה עם זה, תשאר עם זה. אתה כזה אימפולסיבי, יור. לחנך את אבא. תאמין לי, כל אנשים אותו דבר, תפוק אותם ותזרוק אותם, תעזור אותם, קיביני מה את. אבל זה מה שעשיתי כל החיים, עשיתי קצת משהו אחר. נכון. בקיצור, אבא, המושג דיבה הוא עליך. עליי? מחוברים, בקרוב, בהוט 3 ובהוט 3 HD, וגם בהוט VOD.